שלום, הגענו לבית ספר נווה צימוף הידעתי, שלב אחד של כיתות ד'. שאלה ראשונה, באיזה מחתרת היה יצחק שמיר הכי פעיל? לח"י, אצ"ל או הגנה? מי רוצה להיות ראשון? לפי הסדר. אוקיי, יאללה, לפי הסדר. לח"י. דוד אלנתן. דוד אלנתן, לח"י. סבבה. אני אומר לח"י. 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 לדעתי לח"י. לדעתי לח"י. לדעתי לח"י. אוקיי, כולם אמרו לח"י, ועכשיו התשובה הנכונה... לח"י. לח"י. אוקיי, שאלה 2. שאלה 2, באיזה גיל נפטר שמיר? 96, 112 או 9? מי רוצה לענות? מי יש לו תשובה? עוד פעם. למי יש תשובה? 96. אוקיי, 96. אני אומר 96. אני אומר 96. לדעתי 96. אני אומר 96. אני אומר 96. אוקיי, כולם חושבים 96. עכשיו, לפי דעתי יכול להיות שבגלל שהשניים הראשונים עשו פה 96, כל השאר עשו פה 96? לא. אני למדתי. לא? אוקיי, טוב. 3, 2, 1. 96. אוקיי, שאלה 3. מה שם אשתו של שמיר? שולמית? שרה? שניהם. אוקיי? לא, למי יש תשובה? רגע. למי יש תשובה? לא, מה השאלה? אני אומר שניהם. שולמית או שרה? רגע, אבל או שניהם. שכל אחד יגיד לאט את התשובה, כי אני לא מכיר את זה. שולמית או שרה? או שניהם. אוקיי, אתה. שניהם. אני מנחש שרה. אני מנחשת שניהם. אני מנחשת שניהם. אורי? אני מנחש שולמית. אוקיי. טוב, אז הרוב אמרו פה שניהם. עכשיו בוא נראה את התשובה הנכונה. רגע, התבלבלתי כאן קצת. התשובה הנכונה זה שניהם. שאלה הבאה. שאלה 4. מתי יצחק שמיר נולד? 15 באוקטובר, 16 באוקטובר, 13 באוקטובר. אוקיי, למי יש תשובה? אביחי. 15 באוקטובר. אוקיי, שלמה. 15 באוקטובר. דוד. 15 באוקטובר. אורי. 15 באוקטובר. שירת הים. לדעתי 15 באוקטובר. אוקיי, שירת הים. 15. אוקיי, מי פה ניחש? רגע, מי פה ניחש? אוקיי, אתם שניכם לא למדתם. למדנו חלקית. גם אני למדתי חלקית. טוב, התשובה היא... ואני יודע. 15 באוקטובר, כולם צדקו. אוקיי, אנחנו בשאלה 5. באיזה מפלגה היה שמיר? ליכוד, העבודה או הבית היהודי? אורי. לדעתי הליכוד. ליכוד. עמיחי? ליכוד. דוד? ליכוד. שלמה? ליכוד. כולם אומרים ליכוד. כן. אוקיי. עכשיו, התשובה היא באמת ליכוד! אוקיי, כולם צדקו. עכשיו אני אגיד גם למה. רגע. אני אגיד גם למה. הבית היהודי הוקם לפני 2 נכון? העבודה לפני 4 שנים. אז כמובן שזה יהיה זה. הבנתם? אוקיי, שאלה 6. באיזה תפקיד? לא כיהן יצחק שמיר. שר החוץ, שר הדתות, יושב ראש. אוקיי. עמיחי. אני זה... אם אין לך תשובה, שר הדתות. שר הדתות. שר זהו. הדתות. אורי. לדעתי שר הדתות. שירת הים. לדעתי שר הדתות. דוד. שר הדתות. שר הדתות. אוקיי. הרוב כמעט אומרים... כולם? כולם אומרים שר הדתות. ובאמת זה שר הדתות. שמיר, מתי הוא יצא מהחיים הפוליטיים? עד יום פטירתו, בתחילת הכנסת ה-13,
בסוף הכנסת ה-13. בסוף הכנסת ה-13. בתחילת הכנסת ה-13. הורדתי, תינוק. שלמה. לחשוב? עמיחי. גם צריך לחשוב. דוד. בתחילת הכנסת ה-13. שירת הים. רעות. אורית? אני מנחש בתחילת יש לך זמן לחשוב, אפשר לחשוב. מה אתה מנחש? אוקיי. טוב, אני עושה סבב חוזר. תחילת שלמה. הכנסת ה-13. בתחילת הכנסת עמיחי. ה-13. דוד. אמרתי כבר. אוקיי. שירת הים. תחילה. אורית? אמרתי. תחילת הכנסת ה-13. אוקיי, בואו נבדוק מה התשובה. כולם בתחילת. התשובה היא... בסוף הכנסת ה-13. כולם טעו. טוב, לא נורא, אולי פעם הבאה. באיזה שנה יצחק שמיר עלה? לארץ. לארץ. 1936, 1935. הוא נולד בארץ. אוקיי, בואו נסתובב לשחקנים. מתמודדים שלנו. מישהו, יש לו תשובה? טוב, שלמה. 1935. 1935. עמיחי. 1935. דוד. כמו שהאמנו עד עכשיו, 1935. שירת הים. 1935. אני מנחש 1935. אתה הרבה פעמים לא למדת, אתה הרבה פעמים מנחש, זהו. תזכור? נראה מה התשובה הנכונה. אוקיי, 1935! כולם חזרו! מי הימר? רגע, מי הימר? אני הימרתי. את זה אני לא ראיתי. אני לא ראיתי, אבל אני עשיתי חישובים פוליטיים. אני מנחשת כי האחרון שלא היה יכול. יאללה, נו, ממשיכים לשאלה הבאה. בשנת תשס"א קיבל פרס נובל, פרס השלום. או פרס ישראל. טוב, דוד. אני מנחש פרס ישראל. עמיחי. פרס ישראל. שלמה. ישראל. אורית. ידעתי פרס ישראל. רעות. פרס ישראל. שירת הים. אוקיי, כולם פרס ישראל. יכול להיות... רגע, מי למד? עוד פעם. מי למד? מי ידע את התשובה לפי מה שהוא למד? אוקיי, טוב, יאללה. תשובה? פרס ישראל! כולם תקשיבו. שם אמו של שמיר. פנינה, שולמית. בעברית. או פרלה. אוקיי. מתמודדים. שלמה. עמיחי. אני רוצה פנינה. אוקיי, דוד. פנינה. שירת הים. נינה. ידעתי פנינה. רגע, אני רוצה להגיד גם את דעתי. טוב, שלמה? נראה לי שלא. שלמה? שלמה? אוקיי. טוב, נגמר לדעתי תוכנית. לא נכון. נגמר תוכנית של ידעתי בסוף. רגע, תשובה. לילה! להתראות בתוכנית הבאה. אבל תגיד